ומתועלת הביטחון באדוני בעניין התורה. כי הבוטח באדוני, אם הוא בעל ממון, ימהר להוציא חובות האלוהים וחובות בני אדם מממונו. לא הרג אותו, אלא רק הרג. מה יש תועלת בביטחון? מי שבוטח בשם, מה זה עוזר לו בענייני התורה? בענייני התורה איך זה עוזר לו? בענייני העולם שמענו, כן? איך הוא שקט ושלם ויותר טוב מבעל הכימיה והכל. בענייני התורה מה זה מועיל לו שהוא בעל ביטחון? מי שבוטח בשם והוא בעל ממון, יש לו כסף. יש לו כסף. זה לא אומר שאתה בוטח בכסף. הוא בוטח בשם, אבל יש לו כסף. אז מה הביטחון יועיל לו אם יש לו כסף? של מה צריך ביטחון? של מה צריך ביטחון? כבר יש לך כסף. חושבים שביטחון צריך מתי שאין כסף. מתי שיש כסף, מה צריך לביטחון? הביטחון בענייני התורה זה שהוא ימהר להוציא חובות האלוהים. מה זה חובות האלוהים? חייב כל אדם לכתוב ספר תורה. זה מצוות הריאג. זה הוצאה נכבדת, זה עולה 90, 100 ויותר אלף שקל. חוץ מהתיק וחוץ וחוץ. ואדם צריך לכתוב ספר תורה לעצמו, אפילו שהורישו לו אבותיו. כתיבת עוד נחשב. הוא צריך, כן, יש אומרים שכתיבת עוד נחשב ככתיבת ספר. אבל ודאי מי שכותב ספר תורה שלם, זה לאין שיעור. עם כתיבת עוד, אז כמה אותיות יש לו? אז כמה זה נחשב? אז זאת אומרת, אז אחד כזה ימהר. ימהר. כשאני ממצב של עוני הפכתי למצב של עושר אחרי 7 שנים כשהקדוש ברוך הוא פתח לי, ועוד לא לי עושר, אבל כבר הייתי בכיוון. הכסף הראשון שהשתמשתי זה היה לקנות תפילין מהודר, מגילה, ואחר כך שהיה לי יותר כסף כבר קניתי ספר תורה. זאת אומרת, קודם כל, מה אני יכול לקנות מהודר מהכסף, כל זמן שיש כסף, מהר, מהר, להוציא, לתפוס, קודם כל מה שאפשר. קודם כל. אז זה מה שכתוב, ימהר להוציא חובות האלוהים, לא ימתין. יש לי כסף, לא בוער, מתי שאני רוצה. לא, לא, בעל ביטחון, הוא לא מפחד לשחרר את הכסף. זה מראה שהוא בוטח. יש עד אומר, לא, עוד אין לי מספיק, חכה עד שיהיה, עד שעד. ימהר, ישר הזדמן לו משהו, מיד מוציא את חובות שיש לחובות האלוקים. וחובות בני אדם גם. יש חובות בני אדם. לדוגמה, לתת הלוואה, לתת צדקה, לעשות חסד. כל מיני חובות שיש לאדם בכסף לעשות, הוא ימהר לעשות את זה, כי הוא בעל ביטחון באלוקים. אם הוא בוטע באלוקים, אין לו בעיה לשחרר את הכסף. הוא יעשה את זה בנפש חפצה, ברוח נדיבה. אדרבה, הוא ישמח, השם נתן לי את הזכות, נתן לי אפשרות, נתן לי אמצעים. אני יכול לעשות עם זה לכבודו יתברך. בזה אני מראה את ביטחוני בשם יתברך. שהכסף הוא לא שני ולא בשמיני. הוא בשביל לעשות את החובות המוטלות עליי כלפי האלוקים וכלפי בני אדם. באדם בעל ביטחון באלוקים, הוא יעשה את זה בנפש חפצה וברוח נדיבה. לא ייתן ככה, אתה יודע, כמה שאפשר לצמצם וזה וזה. תן, נותן, נותן. אתה קורא לי מסיד, אומר הקדוש ברוך הוא. אני אגרום לך להיכנס. זה אם הוא בעל... תינוקות של בית רבה. דכתיב כי תישא את... יש לו ביטחון בשם, יש לו ביטחון בשם. לענייני התורה, מה יועיל לו שהוא בעל ביטחון אם אין לו ממון?
הביטחון יראה כי חסרון הממון טובה מטובות המקום עליו. השתבח הבורא, לא נתן לי קצב. אתה יודע איך אני מאושר, איך אני רגוע. נסתלקו מעליי כל החובות שחייב בהם לאלוקים ולבני האדם בעבורו. השם פטר אותי, אין לי כסף, אני לא יכול לקנות את כל המצוות בהידור כמו שהייתי רוצה, אני לא חייב לתת לאנשים הלוואות כי אין לי, אני לא יכול לתת צדקה מרובה כי אין לי, ממילא אני לא חוטא. למה? כי אני לא אומר יש לי ולא עושה, אין לי. אז זה טובה מעת הבורא יתברך שאדם לא יתחייב לשמיים. אז בעל הביטחון רואה בזה טובה מטובות הבורא, מפני שנסתלקו מעליו החובות שהוא חייב בהם לאלוהים ולבני אדם בעבורו. מה הוא קובע לקדוש ברוך הוא אם לתת לו כסף או לא? אם הוא נותן, אז הוא ייתן בשמחה ובחפץ לב. אם הוא לא נותן, הוא שמח בטובתו של המקום שפטר אותו וסילק מעליו את כל החובות. וגם לא תהיה לו תרדה כל הזמן, תרות בליבו לשמור על הכסף ואיך להתנהג עם הכסף, ואז עם את מי להקדים ומי לא להקדים ומה לעשות וכו' וכו'. זה סיבוך, זה לא כל כך פשוט. הניסיון של העשיר הוא קשה מאוד. אז הוא מודה לקדוש ברוך הוא על הטובה, כמו שאמר אחד מהחסידים, המקום יצילני מפיזור הנפש. אמרו לו, מהו פיזור הנפש? אמר להם, שיהיה לי ממון בראש כל נהר ובראש כל קריה. זה נקרא פיזור הנפש. יש לי השקעות פה והשקעות שם, השקעות שם, יש נכסים פה, יש נכסים שם, זה, צריך לשמוע, יש פועלים, יש ככה, צריך להשגיע, צריך לראות, וזה, מי מגיע סחורה ואם לא, וכל הזמן אתה תרוד, וזה, זה פיזור הנפש, אין לך נפש, אין, הכל מפוזר. לא יכול להתרכז בדבר אחד, לא יכול להתפנות לעצמי, לא יכול לעשות שום דבר. הבן אדם הזה מפוזר בנפשו. זה מי שאין לו ממון, הוא מברך את השם, השם הצילני, מי יצילני בפיזור הנפש. הוא מה שאמרו זיכרונם לברכה, מרבה נכסים, מרבה דאגה, אין מה לעשות. ככל שיתרבו הנכסים, ירבו הדאגות. נו, ומי רוצה דאגות? מי שמרבה נכסים. אז מה אתה מתלונן שיש לך דאגות? מה אתה מתלונן שיש לך דיכאון? מה אתה מתלונן שיש לך לחץ דם? מה אתה מתלונן שאתה חולה ויש לך דפיקות בלב? מה אתה... כל התלונות שלך בגלל מה? בגלל שאתה מרבה נכסים. אתה מרבה. אתה רץ כל יום מחפש כסף. אתה מחפש עוד דרכים להביא עוד כסף. אתה מרבה לעשות לך דאגה. אבל אמרו חכמים להיפוך, איזה הוא עשיר? השמח מחלקו. אין עשיר יותר גדול מזה, אין בעולם. אפילו אם יש לו 10 שקלים מלבד, אין עשיר יותר גדול ממנו. כי הוא שמח מחלקו, אז הוא לא צריך שום דבר יותר. אם הוא שמח מחלקו, זה חלקי. אם השם נתן לי את זה, אם זה אני צריך להסתדר, אז מה הבעיה? מעכשיו, אני לא תרוד בשום דבר, אין לי לדאוג לשום דבר, אני יכול רק לסמוך. השם נותן גם מה שאתה צריך, לפי מה שהוא מבין, לא לפי מה שאתה רוצה, לפי מה שהוא מבין. כן? למה גם הפוך לא יכול להיות? אז הוא עשיר, אז מה? מה? אז הוא עשיר, אז מה אם הוא עשיר? למה צריך לדאוג? אם אני לא צריך לדאוג, הוא שמח בחלקו, שהעשיר יהיה שמח בחלקו, מה יש לו לדאוג? אם צריך לקחת, ילך. מה שנתן, נתן. נכון. למה לא יכול להיות הפוך? נכון, באמת למה לא יכול להיות הפוך? כי העשיר מבין שהוא מביא את הכסף. אז אין לו ביטחון. בטח שאין לו ביטחון. אם היה לו ביטחון, לא היה עומד בשביל הכסף. הוא כבר עשיר, אז למה אתה עומד? למה אתה ממשיך לעשות עוד עסקים? למה אתה מרחיב עוד את גבולך? למה אתה עוד עושה? למה? כי אתה מבין שאתה מבין. אם היית מבין שהשם מביא, ובפרט שיש לך כבר כסף, שם. אם העני שהוא שמח בחלקו הוא העשיר,
אז אתה סופר דופר עשיר, לא? אבל... אז למה אתה לא יושב? הוא לא יכול לשב, כי זה כבר גלגל שעובד. איזה גלגל שעובד? עובד, יש לו, לא יודע, מפעלים. זה עובד. עובד? לסגור את המפעל? כן, תמכור אותו, קח את הכסף ותשב. אתה כמו 5,000 עניים, אז מה הבעיה? אין בעיה. אם כל עני יכול לחיות, אתה תמין על הכיף. אבל למה אתה צריך לתרוח יותר מדי? איזה עושיר, שמח מחלקו. אבל יש כאלה מעדיפים לעשות דקות ולתרום להקים ישיבות ו... לא, כאילו לא לעזוב את העולם של העשירות, אז הם ממשיכים מעבר, הם עושים את זה שחשבו. בסדר גמור. זה בסדר מבחינת... אמר דוד המלך עליו השלום, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף שאני מחלק לעניים. טוב לי תורת פיך שאני לומד מפיך מאלפי זהב וכסף שאני בעצמי תורם לעניים. שמעת? זהו. אז זאת אומרת, שאין לך דבר יותר טוב מלהיות קרוב לקדוש ברוך הוא, דבק בו, עושה רצונו, אין לך דבר יותר טוב מזה. הרי מה הגדרה שאנחנו אומרים, מה זה עני? אנחנו אומרים שעני זה מי שחסר לו. ומה הגדרה של עשיר? מי שלא חסר לו. אם אני רואה עני שהוא לא עושה שום דבר, חסר לו או לא חסר לו? תודה רבה שנזכרת. כן? אם אני רואה עני שהוא לא עושה שום דבר, חסר לו או לא חסר לו? לא. מה? לא. לא חסר לו, אז מה הוא? עשיר. מה בגדרה? מי שלא חסר לו? עשיר. ואם אני רואה עשיר שעדיין הוא עובד, סימן שחסר לו או לא חסר לו? חסר לו. אז מה הגדרה של מי שחסר לו? עני, עני. עני? אז אתה רואה שהוא לא עשיר, הוא עני. אבל הם לא מבינים את זה. מה אכפת לי מה הם מבינים? אכפת לי מה התורה אומרת. מה הם מבינים זה לא מעניין אותי. אני לא דן באנשים, אני דן באמת. מה האמת? מה אכפת לי מה אנשים עושים? אני יכול אחר כך לסווג אותם, שייכים לשקר או לאמת? שייכים למבינים או ללא מבינים? זה אני יכול לסווג אותם. אבל מה אכפת לי מה הם עושים? מה, אני בעל הבית עליהם? אני לא בעל הבית עליהם. אבל הנקודה היא ברורה, שמי שאין לו ממון והוא בעל ביטחון, אמרנו הוא מבין שזה טובה מטובות הבורא עליו. למה? נסתלקו ממנו כל החובות כלפי אלוקים וכלפי בני אדם, וגם הוא ניצל מפיזור הנפש, ואין לו שום בעיה, גם אין לו דאגות ואין לו כלום, הוא שמח בשלו בחלקו. והבוטח בשם ישיג תועלת הממון. תקשיב טוב, רצוני לומר פרנסתו ותימנע ממנו תרדת המחשבה של בעל הממון מהתמדת דאגתו לו. הבוטח בשם הוא משיג תועלת הממון במה? איזה תועלת הממון? שיש לו פרנסה. פרנסה להתפרנס זה הכל, מה שיש לו, מה ששם נתן לו. האדם הזה שהוא בוטח, התועלת של הפרנסה שיש לו היא מונעת ממנו תרדת מחשבה של בעל הממון בהתמדת דאגתו לו. כי בעל הממון יש לו יותר מהפרנסה, יש לו יותר מהכלכלה שהוא צריך. יש לו יותר. עכשיו יש לו דאגת הממון ותרדת הממון. זה אין למי שפרנסתו מצויה לו, רק פרנסתו. הוא שמח בחלקו, אין לו תרדה ואין לו דאגה ואין לו שום דבר, אדם שלם ורגוע, אין לו ציפיות, לא חלומות, לא דמיונות, יש לו פת לחם לאכול, יש לו מים לשתות, יש לו מקום לשים את הראש, מה הוא צריך? ככה הוא חי. הוא יכול לצמצם בכל העניינים, הוא לא צריך לתמין את מה שהעשיר רוצה שיהיה לו גם וגם וגם וגם, מסתפק במה שיש זה בעל הביטחון מאושר. עליו אמר שלמה המלך, מתוקה שנת העובד אם מעט ואם הרבה אוכל. יום אחד אוכל מעט, יום אחד אוכל הרבה, יום אחד עסל, יום אחד בשר, יום אחד דבש ויום אחד בצל. עסל ובשר.
זהו, ישן מתוק, אין לו שום בעיה, אין היום, יהיה מחר, לא מחר, מחרתיים. יש פה אנשים שטענו שלושה ימים לילה ביום במקום 40 יום תענים. וראו שאפשר לחיות גם שלושה ימים בלי לאכול ובלי לשתות בכלל. תוך שלושה ימים אני מאמין שכבר תמצא איזה כוס מים באיזשהו מקום, אולי איזה פיתה יבשה. אין הסתם, אדם ימצא, לא? לא? אפשר לחיות ככה, לא? אפשר. כמה הוצאה על זה? גורניש נתגורניש. אז אפשר לחיות לכאורה גם בלי כסף. אבל יש לכולם כסף, לא הרבה, קצת, אבל יש. יש. אבל הדרישות שלך, המעמד שאתה מחפש, אתה רוצה להיות בהיי לבל. אתה רוצה לגור פה, להיות שם, שאתה ככה ולכה. נו, אז אתה תשתעבד. זה כמו אדם שקנה דירה והתלהב, וקנה 300 מטר רבוע, 4 כיווני אוויר, כך וכך מפלסים, וכו' וכו'. הוא רק שכח בסוף שלא כל יום המשכורת תגיע אותו דבר, ולא תמיד יהיה עסקים. ואז הארנונה היא גדולה לפי המטראז' ולפי האזור. ואחר כך ניקיון הבית צריך עוזרים ועוזרות. ואחר כך ככה, ופה ושם, ואין לך מה להשתמש בבית גם. וכו' וכו', ורק חוץ מהרושם הראשוני וההתלהבות, אחר כך אתה נהיה עבד ומשועבד לבית, להוצאותיו ולניקיונו, וכו' וכו'. נו, ומה יהיה? ואם בן אדם היה לו חדר, חדר, אני שואל אתכם, חדר? היה לו חדר שגודלו 20 מטר רבוע. מה, זה לא טוב? לא מספיק 20 מטר רבוע? לא מספיק? אם הייתי אומר לבן אדם, אני מסדר לך במלון רמדה חדר. כל החיים ברמדה חדר. הוא היה מבסוט או לא מבסוט? בטח מבסוט, ברמדה, חדר. כמה זה גודל החדר? 20 מטר. אתה מבסוט, נכון? סדר את החדר יפה כמו רמדה, פעם אחת. ותחיה על הכיפק. ולא חייבים לרדת למזנון של רמדה לקנות לאכול שם את האוכל ששמים לך מכל המאכלים, אתה לא יכול לאכול את הכל, אתה יכול רק להתפוצץ מהראייה. אתה לא יכול, ארוחת בוקר, זה כל כך הרבה, השוק נמצא שם. אתה יכול לקחת פרוסה עם גבינה בזיתונים. זהו. אתה יכול לאכול ככה גם בבוקר וגם בערב, תאמין לי שאתה תחיה ככה יותר שנים. ומה שתאכל את כל הגשר נהיים לנו לאכול. אבל העין היא רוצה צבעים, היא רוצה זה, ומעדנים, ועוד כאלה, ועוד זה, ועוד זה. לא גומרים, לא גומרים. זה עולה כסף, עוד. לך לעבוד, לך לעבוד. כן, אתה רוצה רמה, אתה רוצה רמה. זהו, אז ככה זה כל הזה. אבל אם בן אדם יבין שאפשר להסתפק ב-20 מטר ולחיות ברמדה, אז אין שום בעיה, ככה אני חי. הוא לא צריך גם את הטפטים של רמדה. הקירות כמו ששלו, זה טפט מיוחד. זה הטפט. היום בכלל, לפי הצפונבונים, שהם קונים ארונות שהם כלופי צבע. ראיתם אותם איזה מה הם עושים? לוקחים אנטיקה, שבור, מקסח, חלול, עם תולעים, עם זה, זה נקרא מודרני, זה נקרא, אתה מבין? היי קלאס. הם מבסוטים וקונים, זה נקרא אומנות, אומנות, אתה מבין? אומנות. אין שום בעיה, כל עני יש לו את כל הריהוט יותר טוב ממה שיש לצפונבונים. יותר טוב. הכל שבור, מקסח, נחנח, הכל. אין שום בעיה. זה אורגנה של העני, שלא רואה צריך לעבוד. כן, למדו בעני, מתקנאים בעני. זה פעם ראשונה שהצפונבונים מתקנאו בעניים. אז זאת אומרת, אדם כזה שאין לו ממון ויש לו ביטחון בשם יתברך, האדם הזה נסתלקו מעליו החובות, רואים שהביטחון שלו מקנה לו רגיעות ושלווה, ואין לו שום דאגה, שום תסבוכת, הכל טוב מאוד. עכשיו, מהתועלות שגם יהיה לאדם הבוטח, כי
כי הבוטח באדוני לא ימנענו רוב הממון מביתו באדוני. מה המבחן של בעל הביטחון? כשרואים שאם יש לו הרבה ממון, הוא עשיר, הוא לא נמנע מלבטוח בשם. זה לא מונע אותו מלבטוח בשם. מפני שאיננו סומך על הממון. איננו סומך על הממון. והוא בעיניו כפיקדון, צווה להשתמש בו על פנים מיוחדים, ובעניינים מיוחדים בזמן קצור. אומר החפץ חיים במשנה ברורה. אומר, כיוון שמזונותיו של האדם קצובים לו בכל שנה, אל יבזבז הרבה מממונו, כי אינו יודע כמה נקצב לו. אז אם אתה תוציא הרבה הוצאות בתחילת השנה, יכול להיות שתגיע לאמצע השנה ולשאר לך פרוטה. אתה תהיה בעל חובות גדולים, כי אתה חשבת לפי מה שהלך לך בחודש תשרי ומהחשבת בכסלב, שהיה לך עבודה והיה לך פרנסה והיה לך כמה ככה, שככה ימשיך, לכן אתה מתחייב. ומושך אובר ועושה ככה וקונה ומגהץ. זה מה שקרה עם ההייטק, הם לקחו במשכורות הגבוהות שלנו שנפלו ולא ידעו לך. נכון. מהדירות שלנו. לא נשאר להם כלום. מכרו את זה בפרק. אז לא לבזבז, לשמור את זה. ככה כל שנה נשמור, נהגו, נהגו, נהגו. ובסוף שנה נאמר. ועל זה נאמר, עושר שמו לבעל המרעתו. אז לכן, מה עושים? אל תשמור ואל תבזבז. לא, אז כתוב, מה יעשה? הוא מבין שזה פיקדון, צווה להשתמש בו על פנים מיוחדים ובעניינים מיוחדים לזמן קצוב. מה פירוש? אני צריך לחגים שיהיה לי כך וכך כסף הוצאות. אני יודע עוד מעט תהיה חתונה נגיד, אז אני צריך לשמור לי ככה שיהיה לה חתונה. אני יש לי איזה דבר כזה שאני צריך למצווה כזאת להפקיד כסף. אני צריך זה. הוא יודע כסף, זה לא לכל מטרה. זה למטרות שהוא צובה, שהוא חייב להוציא למטרות מסוימות. אז לזה הוא יודע שהפיקדון הזה למטרות האלה, לא לכל דבר שהוא רוצה, אלא להשתמש בו על פנים מיוחדים, במקרים מסוימים, בעניינים מיוחדים, ולזמן קצוב. זאת אומרת, כך וכך וכך, לזה אני צריך. אבל המציאות היום הכסף עוד לא הגיע. המציאות אני לא מכיר אותה, המציאות זה אתה קובע. אתה קובע איך אתה רוצה לחיות במציאות. זה הכל. אם אתה רוצה לחיות במציאות שאתה בנית, תשלם. אם אתה לא רוצה לחיות ככה, אתה רוצה לחיות על המינימום הנדרש, על המינימום הנדרש. תמיד יהיה לך ספר. תמיד יהיה לך ספר. אני ידעתי להסתדר עם כמה ילדים ב-100 שקל לשבוע מקולת. שמעת? 100 שקל, אז היום זה 150. לחם וגבינה וחלב. תעשה חשבון כמה צריך, שלום, אפשר לחיות לך. זהו. אלא מה, אתה רוצה גם ביצים, אתה רוצה גם עגבניות, אתה רוצה גם לפפון, אתה צריך זה. נכון? צריך, אם יש. אם יש. אם יש, למה לא? תקנה מה שצריך. אין! אז מה אתה אומר? חייבים? אין, תלמד לחיות עם מה שיש. אני חושב שלגר... אם תלמד לחיות עם מה שיש, אף פעם לא יחסר לך. אם תחליט לחיות עם מה שאין, אתה תשאר עם האין. הבעיה אבל מתחילה בנשים, לא בגברים נראה לי. אדוני, בנשים שתלך לעבוד, שהיא תקנה. אתה צריך להבין, גם אישה עובדת, גם בעל עובד, צריכים לדעת לכלכל במשפט. את ניהול הבית. אין דבר כזה, אז למה הם, למה הוא, למה הם, למה זה. אין פה תחרות, יש פה מציאות. צריך אחרי מה שעושים גם להישאר שפוי ופנוי לעבודת הבורא. אם אתה נהיה משועבד רק למלאכה, ואתה בא זרוק ומת ועייף וכל המילים היפות, אז מה עשית בעולם הזה? היית עבד עבדים, נמכרת למה? זה השלווה של בעל הביטחון, זה יתרונו. שגם אם יש לו ממון, בעינם זה פיקדון, צורה להשתמש בו על פנים מיוחדים ועניינים מיוחדים בזמן קצור. ואם יתמיד קיומו אצלו, לא יבעט בעבורו. אבל
אבל הנה הוא פתאום רואה שיש לו סכום נכבד וזה ממשיך וזה הולך. אז אחד אומר, תשמע, אני בטחתי בשם כי פחדתי, אתה יודע, פעם ככה, פעם ככה, יכול להיות ירידות, עליות, אבל היום שאני רואה שיש לי, נגיד, אומרים לו שיש לו הקצבה עכשיו שהיא לא תיפסק, מאיזה סיבה, לא משנה. והוא מקבל עכשיו כסף סכום. יכול להיות שעכשיו הוא ישתנה בביטחונו בשם, כי הוא סומך על זה שיש לו כסף. הוא אומר, לא, לא, בעל הביטחון שאנחנו מדברים עליו, הוא גם לא יבעט בביטחון עקב זה שיתמיד קיום הממון אצלו. הוא לא יבעט. עוד דבר, איך נכיר את בעל הביטחון? הוא לא יזכיר טובתו למי שצובה לתת לו ממנו. כשהוא נותן צדקה למישהו או חסד למישהו, הוא לא מבקש בתמורה, תתן לי טובה על זה, תגיד לי טובה, תכיר לי טובה. הוא לא אומר כלום, הוא יודע שהוא צובה, הוא בסך הכל עשה את החובה כמו שניח תפילין. הוא אומר לתפילין, תגידו תודה שהנחתי אתכם. לא, הוא חייב להניח תפילין, הוא חייב לתת למי שצריך לתת. אדם בעל ביטחון לא יזכיר טובתו למי שצובה לתת לו ממנו, מהכסף שלו. הוא לא מבקש טובה, הוא גם לא יבקש עליו גמול הודאה ושבח. הוא גם לא מבקש שהבן אדם ישבח אותו ויודה לו וכו' וכו'. זה שהשני חייב להודות ולהכיר טובה זה לחוד, אבל הוא בתור בעל ביטחון עשה מה שמוטל עליו. מה, מגיע לו פרס שהוא עושה את מה שמוטל עליו? מה מגיע לך פרס על מה שעשית שמוטל עליך? אם לא עשית, אתה היית גרוע ביותר. אבל אם עשית, זה החוב שאתה מחויב לעשות. אבל הוא מודה לבוראו יתברך, בדיוק, הוא מודה לבוראו יתברך אשר שמה הוא סיבה לטובות. הוא מודה לשם, תודה לך, השתבח השם, התחדש בו שזיכית אותי לתת מכספי לעני, לעשות חסד, לתת הלוואה, לעשות ככה, לעשות ככה, לככה, ככה, ככה, ככה. הוא רק משבח את השם שהוא זכה לזה. זה בעל הביטחון. ומה קורה אם עבד לו בממון? פתאום קרה, איבד את הממון. בעל הביטחון לא יאבל ולא ידאג לחסרונו. לקח, לקח. אנחנו צריכים להגיד על אדם שהוא לקח לנו, השם נתן, השם לקח. אז אם זה כסף, זה יותר טוב, לקח את הכסף במקום בן אדם, לא טוב? צריך לרקוד. צריך לרקוד. ראיתם פעם מישהו שיבד ענק עם כל המשכורת שהוא רוקד? רק בעל ביטחון. למה? במקום שיהיה תאונת דרכים, לקחו לו את הכסף. הוא רוקד. זאת אומרת, בעל הביטחון, אפילו אם יאבד ממנו הממון לא ידאג ולא יאבל לחסרונך, הוא מודה לאלוהיו וקחתו פקדונו מאיתו. היה פיקדון, עכשיו אני פטור בכל החובות. חזרנו לציור הקודם, שעכשיו אני לא חייב לאף אחד, אין לי, אני לא חייב בכל החובות המוטלות על מי שיש לו ממון, ואז הוא מודה לקדוש ברוך הוא על לקיחת הממון כמו בנתינת הממון. מה לי יש לי, מה לי אין לי, אני אשמח בחלקו. ואינו מבקש איזה גזולתו. בעל הביטחון לא מחפש להזיק את זולתו. והוא גם לא יחמוד את הממון של זולתו. כמו שאמר החכם, שלמה המלך במשנה י"ג כ"ה, צדיק אוכל לשובע נפשו. יש לו שובע, מספיק לו, מה אכפת לו מה יש לשני? מה אכפת לו מה יש לו לשני? מי שאכפת לו מה שיש לשני הוא צר עין, לעולם לא יראה ברכה במעשה ידיו. כל חייו הוא ירדוף אחרי הכסף כמו כלב, הב הב, הב הב, הב הב. כל מקום ילך ויבקש, הב לי, הב לי, הב לי, הב לי. תן לי, תן לי, תן לי, תן לי. כי הוא צר עין. צדיק אוכל לשובע נפשו. יש לך מה לאכול? מה אכפת לך מה שני אוכל?
הרי כל ההנאה שלנו בסך הכל זה סנטימטר אחד בחייך. כשעוברים אותו, הכל זה אותו דבר. אם זה סברינה, ואם זה ארטיק או קרטיב או משהו, ובין אם זה לחם או בטטה או סלק או לא משנה, אחרי זה עובר את הטעם של החייך, זה אותו דבר. כל מה שאתה משלם ביגע זה לסנטימטר הזה. זה הכל. כל העבודה של הסנטימטר הזה, איזה מגנון. תעקוף את זה, אחר כך הבטן אם היא מתמלאת, לא משנה במה, אפילו בקש. העיקר זה התמלא, אין קרקורים. אתה יכול לסוע מלא את הדלק, מה אכפת לך מהריח של הדלק? מה אכפת לך? בסדר גמור. העין אוכל את הבן אדם, לא אוכל את האוכל. זהו. אז לכן, אם בן אדם חכם, הוא ידע, אתה מבין לא לטרוח יותר מדי. טוב, זה רואים מה התועלת של האדם בעניין תורתו, אם הוא בוטח באלוקים, בין אם יש לו ממון, בין אם אין לו ממון. עכשיו, מה התועלת של הביטחון בענייני העולם? מהם, מנוחת הלב מן הדאגות העולמיות. אתם יודעים כמה זה שווה הון עתק שבן אדם יהיה לו מנוחת הלב מכל הדאגות העולמיות. שבן אדם יהיה, הרי כשאדם יוצא לחופש, איך הוא מרגיש, מנותק, נמצא בהרים באיזשהו מקום, איזה שלווה, ככה שישאר כל הזמן. למה צריך לצאת לחופש שלם? למה צריך לשלם 10,000 שקלים לצאת לחופש שבוע בשביל להרגיש את מה שאתה יכול כל השנה בחינם? הוא לא חופש. הוא עושה, הוא כבר במודע שצריך לשלם את הכל. אבל זה מנוחת הלב מן הדאגות העולמיות. והשלווה מנדנות הנפש וצערה לחסרון תאוותיה הגופיות. יש לאדם צער גדול שהוא לא משיג את העבודה. אתה יודע מה בא לי עכשיו? בא לי זה וזה. אתה יודע מה אני רוצה לעשות השבוע? ככה וככה. אתה יודע מה אני רוצה? אני חייב השנה לצאת לזה וזה. אתה יודע מה אני רוצה? כל הזמן הבן אדם מלא את העבוד. בא הביתה, מה אחד זה יכול? זה אחד זה יכול? זה עזמי יותר ולא זה. כל הזמן יש לו חלומות ותאוות וחשבונות והכל. כשאדם הוא בעל ביטחון, יש לו שלווה מנדנות. כל הזמן הנפש שלו לא רגועה, מתנדנדת. יש לה צער בחסרון תאוותיה הגופיות. אבל בעל הביטחון הוא בשקט, בבטחה, בשלווה, בעולם הזה. אתם יודעים כמה שווה כל מילה פה? השקט, בטחה, שלווה, בעולם הזה. כמה זה שווה? אנשים עשירים היום חדשנים, הון עתק! שיביאו אותם למצב הזה, במצב שבו הם נמצאים. אין להם דבר, אין דבר, הם לא יצאו לעולם מן הדאגה. אפילו אם יגיד בן אדם, גם אם יגנבו לי מיליארד, יישאר לי עוד 70, אין, הוא יתפוצץ, אם יודע שמישהו הונה אותו, אם מישהו נגע לו בכסף, אם המנכ״ל גנב אותו, הוא לא יוכל לישון, הוא לא יוכל זה, הוא לא, זה לא, איך נתתי לעצמי שיונו אותי, איך לא דעתי, אני אומר לך, אתה שמחתי על לכם, הוא מתפוצץ, אבל יש לך עוד הרבה, אם יהיו עוד הרבה גנבים, לא יגמרו לך את הכסף. אז מה אתה מודע? לא, עשו לי, עבדתי עליו, עד שעבדתי עליו, עד שהבאתי אותו, מה עבדת? יש לך 6,500 עובדים, הם עבדו. אתה רק נתת הוראות. לא, זה אני עבדתי עליו, מה אתה חושב? זה השכל שלי, זה הראש שלי, אני תכננתי עליו. איי איי איי, כמו שאמר ירמיה, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, מה היה אדוני מבטחו. ועוד אמר, מה היה כעת שתול על מים. אתם יודעים מה זה עץ שתול על מים? יש לעץ מים מאוד צלמות. את הפירות הוא יוציא והכל, הוא יתרבה ויגדל והכל. הוא על מים! היה כעת שתול על מים, בעל יובל ישלח. שורשיו, איי איי איי. אז זאת אומרת, הבן אדם הזה שיש לו ביטחון, הוא בשקט, בבטחה, בשלווה,
במנוחה, בלי נדנוד הנפש, אין לו צער, אין לו דאגות, מה אתה רוצה? צריך לשלם הון עתק ללמוד את הפטנט הזה. איך להיות בעל ביטחון, להשתחרר בכל הצרות, בכל הדאגות, בכל הדברים. איי, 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 ועוד דבר, מנוחת הנפש, מלכת בדרכים הרחוקים, מי שאין לו ביטחון, כל פעם אתה שומע איפה הוא בלוס אנג'לס, איפה הוא באטלנטה, איפה הוא בקנדה, איפה הוא זה, אין לו ביטחון, לכן אין לו מנוחת הנפש, הוא הולך בדרכים הרחוקים שמחלים את הגוף, וממהרים השלמת עם החיים, זה מקצר את חייו, כי צר בדרך כוחי. כי לא ימי. אדם מחלט ימיו מהדרכים, הוא לא מבין, הוא חושב טיסות ופה ושם. מחלט ימיו, מחלט ימיו. מחלט הגופות, ההליכה בדרכים הרחוקים, מחלט הגופות וממהר את השלמת עם החיים. כמו שנאמר, אינה בדרך כוחי, כי צר ימי. ונאמר על אחד מן הפרושים, כי הלך אל ארץ רחוקה לבקש הטרף בתחילת פרישותו, הוא פגע אחד, אדם אחד מעובדי כוכבים בעיר אשר הלך אליה. אמר לו הפרוש, הפרוש מתפלצף ככה על האדם שהוא פגש, עובד כוכבים, אמר לו, כמה אתם בתכלית העיוורון ומיעוט ההבנה בעבודתכם לכוכבים? אמר לו, המגושים, העובד עבודה זרת, אמר לו, ומה אתה עובד? אמר לו, פרוש, אני עובד את הבורא, היכול, המחלקל, האחד, המטריף, שנותן דרך, אשר אין כמו. אמר לו, המגושים, פעולך סותר את דבריך. אמר לו הפרוש, ואח, אמר לו, אילו היה מה שאמרת האמת, היה מטריפך בעירך כמו שהטריפך הן. למה אתה צריך לבוא לפה עד לחפש בלוס אנג'לס את הכסף? אם היה רוצה, היה נותן לך שמה, ולא היית תורח לבוא על ארץ לחוקה כזאת. ונפסקה טענת הפרוש, ושב לארצו, וקיבל הפרישות מן העת ההיא, ולא יצא מעירו אחר כך. וככה היה איתי. אבל זה נספר מחר. רבי חנניה אומר, יש יום. זה הכל. עושה כזו